לא תקפצו על המסך ותתפסו פול פריים. אני אבוא לראות מי זה שם לא במיוט. מי לא במיוט? צ'ק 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 צ'ק. אני רואה שכולם במיוט, אבל בכל זאת. בכל זאת, לעבור למיוט, אוקיי? בואו נתחיל עם שחרור. הבוקר מתחיל עם עניינים טכניים, וככל שמתקדמים, הוא זורם. צ'ה, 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 צ'ה. רואים אותי? תרימו יד, כי לא שומעים אתכם. מי שרואה אותי, שעשה כך, אני רואה ככה תמונות קטנות, אני רוצה לראות ידיים עולות. יופי, שניים רואים אותי? זהו רק שניים? שלושה? בעצם אני רואה מה שאתם עושות ועושים, אז הנה, טוב מאוד. Chop the air, chop, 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 ונשחרר את האגן, נמקד את המבט באצבע האמצעית. צ'ה, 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 צ'ה. יופי. ולהחליף רגל, לשחרר את האגן, לתת לו חופש תנועה. נחבוק את השמיים. מרפקים החוצה. שאיפה עמוקה. הרפיה. לאחוז כדור וללטף את רעמת הסוס. שוב, אני תמיד חוזר ומדגיש שיש כאן טעות לשונית. מתרגמים מסינית לאנגלית, קראו לזה part the horse's mane, אבל למעשה זה זנב הסוס ולא רעמת הסוס. למי שמכיר סוסים, אז תופסים את גב הזנב, בעצם תחילתו של הזנב, ומלטפים אותו כלפי מטה עם היד הזאת דווקא, לא עם היד שיוצאת החוצה, כי אם היד שיורדת כלפי מטה היא המלטפת. ללטף. אז תנועת ליטוף. תנועת יסוד בטאי-צ'י. יופי. אני עולה קצת למעלה כי עוד לא עשינו חימומי ברכיים, אז בואו נעשה חימומי ברכיים. 1 2 1 2. לרדת לאט. 1 2 3. הכי חשוב הבחישה הזאת במים, זה שאיבת אנרגיה מהקרקע ושאיפה. מלווה בשאיפה. וחימום קרסוליים, 1, 2, 3, 4. שבע, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. קרסול שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. רגליים ביחד, ברכיים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
שש, שבע, צד שני. שתיים, נוש, נש, שש, שבע. נפרק ירך. סיובים גדולים של עצם הזנב. בוחשים במרק הקרוש שיצא מהמקרר, שיצא מהמיטה. ומרקחים אותו, מרקחים את כל הרקמות. בגב תחתון, בבטן תחתונה, ברצפת האגן, באיברי הרבייה. צד שני. צד שני. ומעגלים קטנים. צד שני. איזה כיף, איזה כיף של בוקר. בוקר של כיף. נקפיץ עקבים, נקפוץ. נשמח, נקפוץ, נשמח. אוקיי, נשאיר את העקבים על הקרקע ונקפיץ אנרגיה לכתפיים. נשאיר את הכתפיים ונעביר לידיים. רגליים ביחד. להשליך. זהירות מרהיטים בבית, לא להתנגש עם הידיים ברהיטים, בקירות. יופי, כתפיים. אריה משחק עם כדור, כמובן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. שימו לב, האגן שלי משוחרר, אני נע עם האגן. הרגליים משתתפות, הכל משתתף, כל הגוף. בגרסה הבאה אנחנו נשתיק את פלג גוף תחתון. כרגע האגן חופשי לנוע. אוקיי, בואו לגרסה הבאה. גרסה הבאה, לקבע את עצמנו. לא רחב מדי. לקבע את עצמנו במקום נוח. מכאן ומטה, אין תנועה. פריז. 1, 2, 3, דג מלוח, היינו אומרים בילדותנו. בוקר טוב. ואריה משחק עם כדור. התנועה יוצאת ונכנסת אל תוך כלוב הצלעות. כלוב הצלעות פועל כאקורדיון, נכון? צד נפתח וצד נסגר, ונהפוך הוא צד נפתח וצד נסגר. כמובן שאנחנו לא מניעים את מפרקי הירך. וזה מבטיח תנועה בתוך כלוב הצלעות, בהרחבת כלוב הצלעות. האיברים הפנימיים מקבלים יותר אנרגיה ככה, וכולם שמחים.
הלב והריאות, הכליות והכבד, הטחול, מערכת העיכול והשרירים הבין צלעיים. ידיים ביחד, ארוכות. חשוב לומר לי משהו? אני מקשיב. קופצת, תמונה של מישהי עם משקפיים לבנים קופצת כל פעם. אוקיי, okay, מישהי עם משקפיים לבנים להשתיק את הרמקול שלה. אוקיי, okay. אנחנו עם ידיים ארוכות, ואם מדי פעם תראו מישהו לא נורא, תחשבו שאתם עומדים כולכם יחד בקבוצה, ומדי פעם מסתכלים על מי שלידכם, אז רואים אותו, לא נורא. אנחנו לא נעיף את הקבוצה כי רואים את הקבוצה. אוקיי, שנייה לרגע קאט. אם זה ייתקע, אתם צריכים ללכת לתמונה שלי ולמעלה בפינה לגעת בה עם העכבר, ובפינה יהיו שלוש נקודות כחולות. נוגעים בהם ועושים על התמונה שלי פין וידאו. אם עושים פין וידאו על התמונה שלי, אני אשאר במרכז. אוקיי, אז פין וידאו נמצא בצפון מזרח המסך של שלי. נגיעה באצבע על המסך, הוא נדלק. שלושת הנקודות נדלקות. להמשיך? אז הנה. ידיים ארוכות. ידיים ארוכות קדימה. ידיים ארוכות למעלה. ידיים לצדדים. זה הרחבת כלוב הצלעות בחמישה כיוונים. אצבעות לאחור, שאיפה עמוקה. והנחה. עוד הפעם, מתיחה ארוכה לפנים, למעלה, לצדדים, לאחור, שאיפה עמוקה, הנחה, הנחה משחררת, עוד הפעם. יופי, לשבת. יד במים. יד במים שאיפה. אנחנו מרגילים, regulate your mind to regulate your body, מרגילים את היד, את הזרוע, לעבוד עם הריאות. כלומר, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. עכשיו כאילו חיברנו את הזרוע והריאות ביחד. כלומר, שאם נעשה לחבוק את השמיים, הריאות מתרוקנות והריאות מתמלאות. לשחרר את הנחת הבוקר. הנחת הקורונה. נאסוף אנרגיה. שימו לב לשורשי כף היד, השעון, השעונים נכנסים פנימה, ובחזרה הם מסתובבים. יש כאן ספירלה של שורש כף היד. 1 2 1 2 1 2. רגל שנייה. הפעם שימו לב, הגל לא יהיה סטטי, כלומר הרגליים לא יהיו סטטיות, אלא מחצית הגל. בואו נוסיף לזה, נוסיף לזה
עם דגש על יצירת הגל פה למטה. זה ייתן כוח לעלייה. Push the water, ולשחרר. Push, release, push, release, push, release. One, two, one, two, one, two, one, two. יופי. תנועת הלב. צד שני. לאסוף את הרגליים יחד, לעלות, לעלות, לעלות. בירידה אני לא רק מוריד את הידיים, אלא מוריד את כל משקל הגוף לרגל הקדמית. אז עלינו פה למעלה. לעשות מיוט בבקשה. למי שיצטרף עכשיו ולא עבר למיוט, אז לעשות בבקשה מיוט, כדי שתוכלו לשמוע את הסנטר של שופן. אז אני מייצר פה צורה של לב, אבל כשהלב מתחיל לרדת ללמטה, משקל הגוף יורד גם שם למטה. אז בבקשה. כן. אז כמו שאמרתי, אם רוצים לראות רק אותי, לשים את האצבע על התמונה שלי, וברגע ששמים את האצבע על התמונה שלי, נדלקות שלוש נקודות כחולות בפינה הימנית למעלה, לגעת בהן, נפתח מניו, נפתח תפריט, בתפריט כתוב פין וידאו, ללחוץ על פין וידאו, ואז אתם תראו אותי בגדול. יש? ממשיכים. כן, תראו, תוכנת זום נהדרת, אבל היא לא מושלמת. אז בואו נחיה עם ה-imperfections שלה, עם חוסר השירות. גם אנחנו לא מושלמים, תודו. גם אנחנו לא מושלמים. אז גם תוכנת זום לא מושלמת. דרקון מסובב ראש ורגליים ומותניים, וידיים מתפצלות רחוק אחת מהשנייה. הרפיה, רגל ציר, שאיפה, נשיפה. אוקיי, נשנה משהו. אחת, שתיים, ונשנה מנח. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נחזור אל התנועה. לאט יותר. פיסוק רחב עשינו, אז לאט יותר. אוקיי. אז עינת, אם עינת שומעת אותי, את צריכה לעשות מיוט לבוקר טוב לך קודם כל, בוקר טוב, עינת מתל אביב. אצלנו זה לא בעיה. אוקיי. אז עינת, לקבות את הסאונד שלך, כלומר לעשות מיוט למיקרופון. אם משמיעים קולות והמיקרופון קולט את זה, זה מקפיץ גם תמונה.
אז לעשות מיוט לסאונד, ואז התמונה לא תקפוץ לאחרים, אוקיי? נקווה שזה יעזור, נמשיך. חץ וקשת. מרחיב את הקשת היפה בין הרגליים. גם התמונה שלי נעלמה כעת, אני לא רואה אותה, אז שנעשה רגע אתנחתא טכנית. אתנחתא טכנית, אני אחפש אותי ואני אשים אותי בפין וידאו, אנפין, וכעת פין וידאו, והנה חזרנו. קלאוד הנדס, ידי ענן. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. ועד כאן עשינו expand and contract, full and empty. עכשיו נעשה גם full and empty ברגליים, כלומר רגל ריקה ממשקל, סגירה באים אל המרכז, רגל ריקה ממשקל וחוזרים אל המרכז. שאיפה עמוקה מייצרת הנחה בריאה. שאיפה עמוקה מייצרת הנחה בריאה. המצאתי סלוגן, שמתם לב?